אלוף במיל', בעל תואר ראשון רב תחומי במכללת ישראל, הנדסאי תעשייה וניהול במכון לפריון העבודה, מנהל כללי, מכללת חיפה. פעיל בענף הספורט בכפר כ4 שנים, יושב ראש של 6 קבוצות בוגרים ונוער וילדים, פעיל ציבורית בוועדות הפנים בכנסת בכל נושא החרמות כלי נשק מידי אזרחים. מזכיר ארגון הציידים במדינה לאחר כהונה של 18 שנים כיושב ראש העמותה. חבר בוועדת תכנון ובנייה בעמותת נאמני העדה הדרוזית, רכז מצילה ביישוב, אגף קהילה ומניעת פשיעה בקרב בני נוער. רבותיי, האיש הזה, ג'יהאד מוסטפא, חייב להיות בכנסת כדי לקרב לבבות. בבקשה ג'יהאד. ערב טוב לכולם. כמה זה מרגש להיות אורח ובבית, מאוד מאוד מרגש. את היושב ראש שרצינו שיהיה יושב ראש של הסניף מאז, בשנת 77, לא היום, בשנת 77. תראו כמה זמן עבר, ואני שמח שהיום, אז הייתי חייל סדיר, אני שמח שהיום אני עומד פה בסניף עם רוב האנשים של הסניף הוותיקים ומבקש את תמיכתי מאותם אנשים. זה כעודת כבוד לי ולכל הסניף. אני התחברתי גם לסניף וגם לאזור וגם לקבוצה הנפלאה שנקבתי בה כל התקופה שבה מאז שהודעתי על ההתמודדות שלי, הביאה אותי למצב הזה היום, שאני חושב המצב מאוד מאוד טוב ואני מרגיש את השטח, ואני אומר לכם, עם קצת דחיפה מכולם בעבודה נכונה, בעזרת השם אני אהיה בכנסת לייצג את כולכם בנאמנה. אני רוצה להגיד, אני חייב לספר עוד משהו. הקבוצה כמובן בניצוחו של חברי וידידי בן בסט, שעשה עבודה נפלאה, שאסף אותנו כל חודש כמעט, כל אחד בא עם הקצת טפסים שהוא עשה במתפקדים. הקצת האלה נאספו עד שהגענו לקרוב ל-6,500 מתפקדים. אני לא יודע כמה מהם מקשרים היום בקבוצה. זה תעודת כבוד לליכוד, לא רק לי. אני אספר על סג'ור, פה ראש המועצה שלי פה, ג'אבר חמוד, שהוא מלווה אותי לכל המסע שלי. אז ג'אבר חמוד הוא יכול להעיד על מה שאני אומר. אני פקדתי ביישוב מתוך 2,000 קולות, 2,000 מצביעים, 715 מתפקדים. שליש מהיישוב פקדתי אותו לליכוד, ואם היד הייתה נטויה עוד ולא היינו מתקרבים לכל השבעונות, כי יש בחירות, אין בחירות, אני אומר לכם, איתו ביחד הייתי מגיע ל1,000 מתפקדים בתוך היישוב. תראו לי עוד יישוב כזה בכל הארץ, עוד יישוב כזה בכל הארץ עם 20 ומשהו אחוז, 30% מהיישוב שהם אנשי ליכוד. היום אני כשרים בליכוד להצבעה אצלנו ביישוב 372 קולות, זה בזכות העשייה שלנו. לאנשי השולחן פה אני רוצה להגיד גם שני משפטים. מירי, גם שלא ראיתי אותה לידי על השולחן באיזשהו כנס, תמיד הזכרתי אותה, לוחמת, דוגלת, חברתית. אני אמרתי גם בכנס של משה כחלון, מי שזכר, פה בהוד השרון, הזכרתי אותה למרות שלא הייתה, והרימה לטלפון כדי להודות לי על זה שהזכרתי אותה שהיא לא נמצאת. ומירי, את ראויה למקום גבוה, מגיע לך, את חברתית, סופר חברתית, ואני מקווה שאני אלחם בך בקטע הזה. לכם איתי, לא, אני רוצה להשיג אותה. חיים כץ, רבותיי, אין מה לעשות, סבלנות. אני יודע שלקחתי גם חלק מהזמן של 50-400 חוקים שעברה כל הממשלה הזו, זה פשוט שליש של עשייה של אדם אחד. זה מוכיח כמה האיש הזה יש לו את היכולת ומגיע לו. תאמין לי, מגיע לו חיים כץ. חיים כץ, אני רוצה להגיד לך דבר קטן. לפני כמה ימים חזרתי מירושלים מכנס, ומישהו התקשר אליי שיש לו 600 קולות. אחר כך אני אספר לך מי זה. הוא אומר לי, תשמע, מה דעתך? מה אתה אומר? אני שמעתי אותך. אני אומר לו, הכל טוב ויפה. הוא שאל אותי שאלה, מה אתה אומר לחיים כץ? אני אמרתי לו, חיים כץ
אחד שעושה 120, 130 חוקים מתוך כל החוקים שהעבירה הממשלה, אין ספק שאני הראשון שייתן לו את כל מה שאני יכול, לא רק במגזר, גם בכפר שלי. אז הוא אומר לי, תשמע, אבל הוא דיקטטור, ממש ככה. אז אמרתי, אני מעדיף דיקטטור עם עשייה מאשר נחנך שישב ולא יעשה כלום בכנסת. וגם את כל האנשים שיושבים כאן, לשרת אתכם בנאמנה ולבוא למצב כזה שכל דבר וכל בקשה של כל אחד מכם שהיא ברמה חברתית של עשייה, של השגה, של נתינה, אני אעשה את זה עם כל אחד ואחד בכל שעות היום, בכל שעות הלילה, ואני מקווה שאני אצדיק את המועמדות הזו בעזרת השם ובעזרתכם. אני מצפה מכולם שכל אחד יבוא עם אחד, וכל אחד יבוא עם 3, בכל 3 יביאו עוד 3, כדי שבכל קלפי לפחות יהיה 133 כמו המספר שלי, ואז אני אגיע לאלפים מעל 1,000 של 133.